בכל מקום, כל הזמן, יש לכולנו מגדול ועד קטן, ימים יפים וגם פחות, וביניהם תשובה לכל השאלות. יש אלוהים אחד גדול, ובעולם הזה נותן לנו הכל, בין אפלה לקרן אור, את הנתיב אנחנו רק צריכים לבחור. וזה ידוע, חיים ומתנה, הכל צפוי והרשות נתונה. מי שמאמין לא מפחד, את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם, והוא שומר אותנו מכולם. מי שמאמין לא מפחד, את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם, והוא שומר אותנו מכולם. אשרינו! העם הזה הוא משפחה, אחד ועוד אחד זה סוד ההצלחה. עם ישראל לא יוותר, תמיד על המפה אנחנו נשאר. וזה ידוע, חיים ומתנה, הכל צפוי והרשות נתונה. מי שמאמין לא מפחד, את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם, והוא שומר אותנו מכולם. מי שמאמין לא מפחד, את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם, והוא שומר אותנו מכולם. מי שמאמין לא מפחד, את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם. הייתי נער בשכונה יפה, לכדורגל הייתה לי אהבה, הייתי רץ מבקיע בין החיבורים, ימי ילדות מאושרים. וכשגדלתי לימדו אותי תמיד איך לנצח ואיך לא להפסיד, רציתי להיות אלוף האלופים, ולכבודי היו שרים. עולה על כדורגל, אבל יראה לזמן, הניפו את הדגל, הגביע כבר מוכן. יש בי אור, חוגג הדור הבוקר, יש בי אור, קבלו אלוף חדש. יש בי אור, אני תמיד בחושר, תנו כבוד למלך המגרש. שיהיה לך המון מזל טוב, המון הצלחה, בריאות, תשמור על עצמך ותמשיך לבוא לעודד. שיהיה בהצלחה. יאללה אופק, שיהיה לך המון המון מזל טוב לבר מצווה, שיהיה לך המון הצלחה בחיים, בלימודים, נחת להורים, תשתדל להניח תפילין, ושתבוא למשחקים ושנעשה לך רק טוב. המון מזל טוב. בר מצווה, הרבה בריאות, הרבה אושר, אתה מגיע לגיל של מצוות, תניח תפילין, תעשה הרבה נחת להורים, נקווה להביא לך הרבה רגעי שמחה, ושיהיה רק המון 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 מזל בחיים. מזל טוב. שיהיה לך המון המון מזל טוב, המון שמחה, אושר, בריאות, הצלחה. תמשיך לעוד אותנו,
תהיה טוב, ושלכל המשפחה יהיו רק שמחות, מזל טוב. Congratulations, my friend. You like Hapoel? You're looking like a Xavi. Same here. Okay, I wish you all the best, my friend. Take care and good luck. God bless you. אופק, שיהיה לך המון מזל טוב, הרבה בריאות, אושר, הצלחה, ילד טוב, תן נחת להורים, מזל טוב. אופק, happy birthday my friend, I wish the best, enjoy, happy birthday אופק. מזל טוב, אתה מגיע עכשיו לגיל של בגרות, עזבת את הילדות, נהיית גבר, שיהיה לך נחת מההורים, תמשיך להיות ילד טוב ומאחל לך את כל הטוב שבעולם והמון המון מזל טוב. אחי יקר, מזל טוב, אתה עכשיו בן 13, תתחיל לעשות דברים בבית, לעזור לכולם, אתה ילד טוב, חכם, נבון, אוהב אותך מאוד, שיהיה לך בהצלחה, בהכל, בכל מה שתרצה, ואוהב אותך. אופק החמוד, שיהיה מזל טוב, תמשיך בדרך שאתה היית עד עכשיו, תהיה שחקן טוב, לא בהפועל, בברצלונה, הפועל זה קטן עליך, וזהו, שיהיה אחלה בר מצווה. לאופק מזל טוב, עד 120. מזל טוב! זו משנתם של אלופים. לאופק, אחי הקטן, הרבה מזל טוב, הרבה בריאות, הרבה אושר, הרבה נחת ולא פחות הצלחה. רציתי לאחל לך בגדול שתצליח בכל מה שתרצה ותעשה, אבל אני פשוט בטוח שאתה תשיג את זה, אתה תעשה את זה, אתה מסוגל, אתה ילד חכם, אתה ילד טוב. אני בטוח שתהיה גם בן אדם לא פחות טוב ממה שאתה היום. אני באמת רוצה לאחל לך שלא תשתנה ושתמשיך להיות מי שאתה, כי אני אוהב אותך בדיוק מי שאתה, כמו שאתה, ואל תזניח את הכדורגל, זה מאוד חשוב, מאוד חשוב. האמת, רציתי להגיד המון דברים, אבל הקלטת לא תספיק. קלטת, כן? היום לא משתמשים בקלטות, אבל תמיד מול המצלמה אני די קופה, אז אקצר את העניינים. שוב, הרבה מזל טוב, ואל תשכח לעולם שאני מאוד אוהב אותך.